מוחלטת, שהכל טוב בעיניך באותו מידה, ואתה בוחר ככה או ככה. האם החוויה של הרע משתנה? ברור, זה כל הרעיון. אז זה כאילו לוקח מהרע את הרע. נכון, זה בעיה חמורה, נכון. זה המינוס בלהיות אלוהים, שאתה סובל פחות. אתה סובל בכאילו, נכון. עכשיו אתה מבין למה יש נפרדות? זה בעיה מאוד חמורה. נכון, עכשיו אתה מבין למה יש נפרדות. הבנת? כי צריך גם שמישהו יסבול באמת. כמו שאמרת, במגה מיינד, בסרט, זה שיהיה לצורך, הוא בנה בעצמו, אז זה נהיה שקר, זה כאילו, אתה חווה את הרע, ואתה יודע, אחדות, יש מישהו שסובב, וזה טוב. אתה לא יודע מה זה אחדות, אחדות פירושה, מישהו שסובב, וזה באחדות עם הנוספת. אתה יודע, מצמצם, אתה לא יודע מה זה אחדות, אחדות פירושו, זה נפרד, וזה בו זמנית אחד.